יש, עד היום, יש צעירים כאלה, מאוד שואף ללמוד תורה. אפילו רוצה להיכנס לישיבה, רוצה להחכים, רוצה ללמוד. אתה אומר לו, אז למה אתה לא עושה את זה? אתה כל כך רוצה. אז הוא אומר, תראה, אני קודם כל יעבוד, רוצה לחסוך הרבה כסף, אז אני עובד בימים ובלילות, אפילו לא קובע עיתים לתורה. אחרי שיהיה לי הרבה כסף, יהיה לי זמן ללמוד תורה כל היום. אומר לו, הלל, תדע שאתה טועה. לא כל המרבה בסחורה מחכים. לא בגלל שאתה מגזים לעבוד הרבה שעות, אז בסוף אתה תהיה תלמיד חכם ותגיע לתורה. היצר הרע מטעה את האדם. בשביל מה צריך לקבוע עיתים לתורה? מה אתה עכשיו צריך להקדיש שנה שלמה, חצי שנה להיות בישיבה? לך תעבוד, תעשה הרבה כסף, כשתהיה עשיר, תוכל כל היום ללמוד תורה. זה סתם מצאת היצר. אתה שואף להגיע למקום רוחני טוב, תעשה את זה עכשיו. אתה עובד, כל יום תקדיש זמן לשיעורי תורה. אפילו שאתה יכול להרוויח עוד. נכון, אתה פיקח וחכם, ויש לך לקוחות, ואתה יכול להוסיף עוד שעות עבודה ולהרוויח הרבה כסף. אבל מה המטרה בכסף הזה? צריך תמיד לזכור שכסף הוא כלי, הוא לא מטרה. כסף הוא כלי כדי לחיות חיים נכונים וטובים. אבל אם יש לאדם כסף, והוא חי חיים שהם לא נכונים ולא טובים, אז מה יצא לו? השיג את הכלי, קיבל אותו, אבל לא הגיע ליעד, לא הגיע למטרה. אבל כשאדם יודע את האיזון, נכון, אני יכול להוסיף שעות ולהרוויח עוד כסף, אבל יש מטרה, אני באתי לעולם לא בשביל הכסף, צריך כסף כדי לחיות, שיהיה לי איפה לגור, לאכול, לשתות, יעשה את ההשתדלות הסבירה, ויסמוך על הקדוש ברוך הוא, שאם הוא רוצה להעשיר אותו, הוא ימצא את הדרך איך להעשיר אותו. בלי הכללה של אדם הראשון, שהתקלל בזיעת אפיך תאכל לחם, גם בלי השתדלות, האדם היה מקבל כל מה שהוא צריך. גם בלי לעשות השתדלות. אחרי שהתקללנו, בזיעת אפיך תאכל לחם, בלי השתדלות, האדם לא משיג. אבל כמה לעשות השתדלות? תמיד צריך לבדוק מה הסכום שאני צריך כדי לחיות חיים סבירים, בתקופה הזו, בגיל הזה, אם הוא נשוי, ילדים, אז ודאי שצריך לדאוג ליותר, אם הוא לבד, יכול להרשות לעצמו פחות, הכל לפי העניין. עושה את ההשתדלות להשיג את הפרנסה הנדרשת על פי הסבירות, ומכאן והלאה בוטח בהשם, שאם הקדוש ברוך הוא רוצה להעשיר אותי, לא חסר לו דרכים איך להעשיר אותי.